חזרנו עם סיפור של קו אוטובוס אחד, קו 370 מתחנה מרכזית תל אביב ובאר שבע, קו התחבורה הציבורית הישיר היחיד היום שנוסע בין שתי הערים הגדולות. פעם לפני עידן הקורונה היו עוד דרכים להתנייד בין תל אביב ובירת הנגב בתחבורה הציבורית, קו 380 מבאר שבע לתחנת ארלוזורוב תל אביב. וכמובן הרכבת, אבל כבר לפני שנה קו 380 בוטל, במשרד התחבורה טענו שזה בגלל חוסר בנושאים, ולרכבת כולנו מחכים, אבל לא נראה שהיא תחזור בזמן הקרוב, כי קורונה. אבל זאת התוצאה, וגם זאת, וגם זאת, כל אלה תורים של אנשים שמחכים לקו האחד והיחיד הזה, בימים שונים, בשעות שונות. הרכבת לא חוזרת כדי לא ליצור התקהלויות, אבל התורים הללו עצמם בהחלט נראים לנו כהתקהלות. נוסעים מדווחים על אוטובוסים שיוצאים מלאים למרות הנחיות הריחוק, ולמרות זאת על נוסעים רבים שנשארים בתחנה ונאלצים לחכות אוטובוס אחרי אוטובוס אחרי אוטובוס עד שמתפנה מקום. בתקופת הקורונה צומצמה התחבורה הציבורית, מעל 270 קווים בין עירוניים בוטלו, ואיתם גם 160 קווים עירוניים, גם השעות צומצמו, ואנחנו עדיין מחכים לרכבת. אבל בינתיים המשק חזר לפעולה, חנויות נפתחו, מסעדות, אפשר גם ללכת לים, החיילים כבר לא בעוצר יציאות, הם ממלאים את התחבורה הציבורית, ואומנם רוב קווי האוטובוס חזרו, אבל 250,000 איש שהשתמשו ברכבת לפני שהתחילה המגפה, צריכים עכשיו עדיין להגיע לעבודה, לקניות, לרופא המומחה, או סתם לצאת לטייל. אז מה עושים? או שתחזירו את הרכבת, או שתחזירו את ה-380, או שתתגברו את ה-370, אבל לא זה ולא זה ולא זה. במשרד התחבורה סרבו להגיב.